שלום, קוראים לי עדית. לאחרונה אני עוברת תקופה של מתח, בין היתר בגלל שהבן שלי מתגייס לצה"ל, הוא יהיה חייל קרבי, שיהיה לו בהצלחה, אבל זה גרם לי למתח, וזה השפיע עליי גם ביציבה שלי, וסבלתי מסחרחורות, והרגשתי שכל הגב שלי תפוס, וכמו שאומרים, כזה כל העולם על הכתפיים שלי. הדאגתי לדוקטור פרימן דרך המלצה של הרופא משפחה. אחרי הטיפול הראשון כבר הרגשתי שהגב שלי הרבה יותר משוחרר, ושאני מסוגלת יותר בקלות להתמודד עם מצבי המתח, ובאופן מפתיע ומדהים מבחינתי, אחרי הטיפול הראשון כבר הסחרחורות שסבלתי מהם עברו. זה אומר שהמתח שהתנקז לי בגב, איכשהו השפיע, אני לא יודעת, אני לא רופאה, אבל איכשהו השפיע, ובעצם הסחרחורות שסבלתי מהם עברו. עכשיו אני ממשיכה טיפול בשביל להמשיך לשחרר את כל המתח, ושיהיה לי את הכוחות להמשיך ולהתמודד עם המתחים והאתגרים שהחיים מציבים. אני מאוד ממליצה.